אנחנו עכשיו נרחיב על ענייני הקזינו, הרעיון להקים קזינו באילת, זה לא רעיון חדש, יניר קוזין כתבנו, שלום לך. שלום אורית. דוקטור אמיר שני, מרצה במחלקה למלונאות ותיירות באוניברסיטת בן גוריון, ועמית במרכז עין רן, שלום גם לך. וטלי אלדר כהן, המכון הישראלי לגמילה מהתמכרות, שלום גם לך. מנחם, אתה איתנו, עוד מעט שתי שאלות בענייני הקזינו, אבל אני רוצה להתחיל איתך, יניר, ראש הממשלה נתניהו שתומך בקזינו, אולי אפילו מוביל את הרעיון הזה, היה מודע לגודל הסערה? הוא לא היה צריך יותר מדי להתאמץ, הוא היה פשוט יכול להסתכל על שנים קודמות, כי בכל פעם שעלתה ועלתה הרצון הזה בעצם להקים קזינו, ההצעה הזאת להקים קזינו בישראל, בכל פעם היא נתקלה בסירוב בעיקר של המפלגות החרדיות, וזה משהו ככה, הם קוראים לזה משהו מסורתי, כי לפחות מ-2003 כל כמה שנים עולה עוד פעם ההצעה אבל הזאת. אבל כבר היה קזינו בישראל. בישראל, זה לא בדיוק בישראל, זה ברשות הפלסטינית. ביריחו, נכון. על הקזינו שהוקם, אבל הוא היה קזינו שהוקם בברכתה של מדינת ישראל. נכון, כי זה היה שם ולא היה כאן, וזה עדיין, והיו הרבה הימורים, אבל גם היו הרבה מאוד סיפורים שמיד אנחנו נשמע על משפחות שבאמת התרסקו בעקבות הקזינו הזה ביריחו, וכאמור הוא נסגר. היו כמה וכמה הצעות. נסגר מסיבות ביטחון, בגלל שפרצה אינתיפאדה השנייה, לא... נכון, לא בגלל זה, אבל אני אומר, הוא נסגר בסופו של דבר, והוא לא הוקם מחדש ברשות הפלסטינית, אבל חייבים לומר, הרבה ניסיונות נעשו במהלך השנים. הניסיון הרציני ביותר היה ב-1995, אז הוקמה גם ועדת גביש. היא בעצם סרטטה את הדרך איך צריך לבנות את הקזינו בישראל, והיא המליצה באמת לבנות קזינו באחת מהערים המרוחקות יותר, עיירות הנופש, אם זה בים המלח או באילת, רק אחד. ובינתיים זה בעצם ההצעה שמתגלגלת כל הזמן. אבל אתמול פורסם בחדשות 2 דוח של הכלכלן הראשי. בעצם כמה כסף הולך להכניס הקזינו הזה למדינה? כי בסופו של דבר זה העניין. רוצים בעצם לעזור לאילת, זה חשוב, אבל גם כסף למדינה ייכנס. אז מעריכים בדוח הזה שכ-1.3 מיליארד שקלים, זה יהיה הרווח בשנה? של... בשנה? בשנה, הרווח של הקזינו. כשהמדינה תיקח 15... כמה המדינה תשקיע בזה בכאלה שהם התמוטטו כתוצאה ממורים? יפה. אז זה כל הזמן מדברים על כך שחלק מההכנסות באמת יעזרו לעזרה למכורים. אפשר למנוע את זה שלא יהיו הכנסות ולא יהיו מכורים, אבל לא משנה. בכל מקרה, המדינה תמסה כ-15% מהרווחים הללו של הקזינו. 450 מיליון שקל ייכנסו לקופת המדינה, את הזכיות היא לא תמסה כמו בכל קזינו כנהוג ברחבי העולם, וגם יהיה איזשהו הרווח התפעולי, 25-40%, המדינה תקבל בעצם את ההכנסה מהאוכל ומה שמשלמים על כך, ובעצם מדברים בערך על 500 מיליון שקל שייכנס למדינה בשנה. כמובן שבדוח של הכלכלן הראשי לא מדברים על התוצאות הרות האסון שיכולות להיות מהעניין הזה, שבאמת של ההתמכרויות ועיבוד של הבתים של כל המאמרים. אז בוא נראה קודם כל את התגובה בזירה הפוליטית, שבאמת קשה לחשוב איך ממצב כזה מצליחים להעביר את החוק הזה. בוא נראה את ה... כאשר יראו את התוצר הסופי, החששות יתפוגגו, ואנשים יבינו שיש לכולנו אחריות לדאוג לעתיד של העיר אילת, והדרך היחידה להבטיח שהעיר אילת אכן תהיה מוקד משיכה לתיירים, זה ביצוע הפרויקט הזה. איך אני יכול לחנך ילדים בבוקר לעבודה קשה וחריצות, כשבערב האבא שלהם בקזינו? אני לא מתכוון לאמר על עתיד ילדינו, לא יהיה קזינו בישראל. בממשלה שבה אנחנו שותפים בקואליציה, לא יקום ויהיה קזינו שייתן לישראלים לשחק. מי שישלם את המחיר זה השכבות החלשות, זה העניים. נגד בכלל לכל מוסד ההימורים בארץ, בכללם לקזינו. החברה בישראל בעיניי לא בשלה לכך. כן, אחד שיודע מה שנקרא. דוקטור אמיר שני, בעד או נגד? אני מאוד בעד. אני חושב שזה רעיון נהדר. אתה מאמר? אני באופן אישי ניסיתי בכמה בתי קזינו בעולם, אותי זה משעמם, מחץ, אחרי כמה דקות כבר איבדתי עניין לחלוטין מזה. ואיבדת גם את הכסף. כמו גם, אולי איזה $10, כמו גם אגב רוב המאמרים. רוב המאמרים, הרוב המכריע של המאמרים עושים את זה כפעילות פנאי, לא מזיקה, באחריות. האנשים שמתמכרים בצורה הרסנית, המאמרים הפתולוגיים, הם מיעוט שבמיעוט מתוך מבקרי הקזינו. ואין שום סיבה להקריב את האינטרסים של הרוב, את ההנאה של הרוב, של רוב המאמרים, שמוצאים בזה פעילות פנאי מענה ולא מזיקה, אין שום סיבה להקריב את האינטרסים שלהם על מזבח המיעוט. זה אינטרס? בוודאי. כן? זה אינטרס שלך לצאת לקולנוע, לבלות, ללכת לבאולינג. יש אנשים שמוצאים בפעילות ההימורים, פעילות פנאי, מענה. מה שהמעניין בדברים שאמר יריב לוין זה שזאת הדרך היחידה להציל את העיר אילת. כאילו חוץ מאשר קזינו, שום דבר אחר לא יעבוד. אז פה אני חושב שהשר לוין טועה, או לפחות הוא מנסה לשווק את התוכנית שלו בטענה מוטעת. יש כבר די רביעייה מבתי קזינו בעולם. אפשר, האונליין גמבלינג, הקזינו, ההימורים ברשת, באינטרנט.
הולכים ותופסים תאוצה וגוזלים את הנתח של הרווחים של בתי קזינו שהם פיזיים. אז אני לא חושב שפתיחת בתי קזינו באילת תציל את העיר אילת או תהווה איזשהו שינוי משחק משמעותי או דרמטי. זה יהיה עוד אטרקציה מיני רבות, יש עוד הרבה מה לעשות באילת, צריך לשפר את חזות העיר, צריך לבנות עוד בתי מלון, צריך לחשוב על עוד אטרקציות. יש עוד הרבה מה לעשות באילת, זה לא איזה פתרון קסם שיציל את העיר. זאת אומרת, זה לא פתרון יחיד שאם הוא לא יתממש, אז העיר הזאת תקרוס. עוד אלמנט אחד מתוכנית שלמה שצריכים ליישם כדי באמת להביא את אילת למקום שהיא ראויה לו. כן, טלי אלדר כהן. טוב, מזה שאת חלק מהמכון הישראלי לגמילה מהתמכרות, אני מניחה שאת נגד, אבל השאלה היא כמובן למה. אומר פה דוקטור אמיר שני, היום ההימורים יכולים לעשות גם דרך האינטרנט. יש בתי קזינו במדינות רבות בעולם, ישראלים נוסעים לשם, אז למה למנוע? למה למנוע מהם קזינו בישראל? כמו שאנחנו רואים, תופעת ההימורים במדינת ישראל רק הולכת ומתרחבת במהלך השנים. בכל פינה אנחנו רואים דוכנים של מפעל הפיס, פעם המכונות לא היו חוקיות, היום הן חוקיות. מה זה יצר? זה יצר יותר מהמרים. היום אנחנו... אבל מפעל הפיס זה כמובן הימורים חוקיים. אז זה מה שאני רוצה להגיד. הקזינו עד היום במדינת ישראל הוא לא חוקי. ברגע שהוא יהפוך לחוקי, אנשים שהיו נמנעים עד היום מללכת לבית קזינו, ילכו בצורה גלויה ולא יצטרכו להסתתר ולא להתחבא. אז זה יגביר ויגדיל את כמות המאמרים. יש לך נתונים באחוזים? אני יודעת שכיום יש במדינת ישראל כ-300,000 מאמרים. איך יודעים? היה מחקר של אוניברסיטת תל אביב, ששם זה מופיע. יש לנו היום ילדים ובני נוער כבר שמאמרים, וגיל ההימורים הולך וקטן, הולך ופוחת. אז העובדה שאין בתי קזינו חוקיים לא עצרה אותם. את אותם מאמרים כפייתיים שאת מטפלת. לא, היא לא עצרה אותם. זאת אומרת, הם מצאו את הדרכים כן לפתח התמכרות כפייתית להימורים, אף על פי שאין בתי קזינו חוקיים. אני טוענת שזה יגביר ויגדיל את אלה שעד היום לא הלכו, שחששו בגלל שזה לא היה חוקי. אבל בוא נתייחס רגע להיבטים החברתיים, ולא רק הכלכליים, כי עם כל הכבוד להיבטים הכלכליים, ישנם היבטים נוספים. אני באמת רואה את האנשים שנפגעים מההימורים, את המשפחות שקורסות, שמתמוטטות כתוצאה מההימורים, וזה לאו דווקא מה שחושבים פה שזה העניים או השכבות הנחשלות. אני רוצה להגיד לכם שדווקא מדובר באוכלוסיות מאוד חזקות, מאוד יצרניות של מדינת ישראל, למעלה מ-80% האנשים ששרתו בצבא, אנשים שלומדים באוניברסיטאות, אנשים בעלי מעמד, עצמאים, כי מי שרוצה ללכת לקזינו זה מי שמחפש את הכסף הקל ורוצה להתעשר. אז גם מי שיש לו כסף רוצה עוד כסף. זה לאו דווקא העניים והחלשים. אבל יש פה גם עניין רגשי. כלומר, יש אנשים שנהנים מהסיכון ומהריגוש. הריגוש והאדרנלין והכיף של הקזינו, באמת, זה לאנשים שיש להם שליטה. אדם שיכול לשלוט, להיכנס לקזינו, לשחק בכיף. זה הרוב המכריע. אני לא יודעת, לא עשיתי מחקר על זה, אבל בוודאי... אז כדאי שתהיי מודעת למחקרים. יש אנשים, בוודאי. שהרוב המכריע של המאמרים עושים את זה בצורה אחראית, לא כפייתית, באופן שלא מסכן אותם, לא מסכן את סביבתם. השאלה שלי היא, האם על סמך המדגם המוטה שאת נחשפת אליו כמטפלת, האם לטובת אותו מיעוט, נניח שהיינו מצליחים להציל, האם אנחנו צריכים להקריב את האינטרס, את הרצון של רוב המאמרים? יש סכנה מאוד גדולה באישון, ובכל זאת מדינת ישראל לא אוסרת על... כלומר, היא עדיין מייבאת סיגרות, הייתה תקופה שגם היה פה איסור של סיגרות, יש אזהרות, מכאן ועד שנה הבאה אז אפשר... בורית, יש סכנה בסקס, בסוכר, בהתעמלות, כמעט כל פעילות פנאי שאנחנו יכולים לחשוב עליה, ניתן לפתח התמכרות כפייתית, ואני בטוח שאת נחשפת גם לחלק מהתופעות הללו. על פי הרציונל הזה, אנחנו צריכים לעשות כמעט כל פעילות. אם המדינה צריכה להיות הפטרון של האזרחים, ולומר, חברים, זה מסוכן, אתם עלולים להתמכר, ולכן לא נאפשר לכם, ולכן לא נקים בתי קזינו, בית קזינו בישראל. אני רואה את מדינת ישראל, לצערי הרב, כמדינה שמעודדת הימורים. ולא רק יש שם בפינה ותבחר, וזה נכון שיש בחירה על האדם, אבל פה יש איזושהי מגמתיות, ואת זה צריך לחקור. למה יש פה מגמה, סליחה רגע,
להגביר הימורים ולשים אותם בכל פינה ובכל מקום ולעשות לגליזציה של הימורים. מאיפה באה המגמה הזאת? תסתכלי על מדינות אחרות בעולם, טורקיה, היו בה מאות בתי קזינו, היום לא תמצאו שם בית קזינו אחד. למה? טורקיה היא המודל לחיקוי שלנו? לא, היא אחד המודלים. מה עם מדינות המערב? רוב מדינות המערב יש בתי קזינו. אפשר להגיד את המילה טובה על הטורקים. עכשיו, כשהיה את הקזינו ביריחו שהעליתם פה, 70% מהאנשים שהגיעו לטיפול אצלנו במכון היו מהקזינו של יריחו ומהספינות של אילת. ברגע שהקזינו נסגר, יש לי על זה נתונים מדויקים. כמות האנשים שהתמכרו לקזינו ולספינות ירד. אבל כן, את אומרת שכמות לא המתמכרים להימורים ברמת עלייה? רגע, דוקטור אמיר, שנייה אחת. מנחם, קזינו בעד ונגד, מה אומר הציבור? אין דעה, נחרצת לכאן או לכאן, הייתי אומר בציבור הישראלי. 48% מתנגדים לקזינו, אבל 45% אחרים תומכים כן. בדבר הזה. קזינו לתיירים בלבד, אני לא יודעת אם אפשר בכלל? אז טכנית הכל אפשרי, אבל הציבור בעצם אומר, לפי הנתון פה, שהרוב מתנגדים, אם פותחים קזינו שיהיה גם לנו, לא רק קזינו לתיירים. מה גם שגם דיברו במליאה אתמול על הראש היהודי שממציא לנו פטנטים, אז כולם פתאום ירוצו, יוציאו דרכון, או איכשהו יוציאו דבר כזה. דרכון פלסטיני, כדי שיוכלו להיכנס. אבל חשוב גם, הדיון הזה, ברמה המהותית שלו, מזכיר קצת דיונים לגבי לגליזציה, דומה ואך שונה, גם של הזנות וגם של הסמים. גם שם מדברים, אומרים, המון המון כסף הולך לארגוני פשע. מדברים על בין 10 ל-14 מיליארד שקל בשנה שהולכים לקזינו, לקזינוים הלא חוקיים. אז מדברים כל הזמן, ומצד אחד תמיד יש את ההיבט הערכי. וזאת התעשיית לוואי של הקזינו, וזאת השאלה. אתה אומר, אוקיי, אנשים רוצים להמר, לא צריך להגביל אותם, המדינה היא לא פטרון על, על האזרחים, וכל אחד יחליט אם זה מתאים לו או לא מתאים לו, חד פעמי, רב פעמי או מה שזה לא יהיה, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה עם הכסף. ועדיין, אנחנו יודעים, וזה ידוע בעולם, פה לא צריך אפילו ללכת למחקרים, שלצד הקזינו, בתי קזינו, יש תעשייה של, של פשע מאוד גדולה, של זנות, ויש עוד כל מיני ספחים. אני כחוקר באוניברסיטה כן. תמיד נזהר שאומרים לי, זה ידוע. Okay. אז אני אומר, התפקיד שלנו כאנשי אקדמיה היא לפעמים לא להניח את המובן מאליו, okay. או לא לקחת מיתוסים כמציאות. מה מתוך מה שאמרתי לא נכון? בפירוש לא נכון. זה נכון שבתי קזינו, פתיחת בתי קזינו או הרחבת האפשרויות להמר, נכון שיש גם סכנה של עלייה ברמת הפשע, אבל הדבר לא נובע מפתיחת לא בתי קזינו. לא מנהלים את בתי הקזינו בדרך כלל פרופסורים מהאוניברסיטה. הבתי קזינו... וגם לא רבנים. אז רק אני אשלים את המשפט. כן. Okay. זה נכון שיש עלייה ברמת הפשע, אבל הדבר נובע מעלייה במספר התיירים ולא מפתיחת בתי הקזינו כשלעצמם. כלומר, גם אם היית פותחת אטרקציות אחרות, היה עלייה ברמת הפשע. אבל בתי קזינו לא מוביל, פתיחת בתי קזינו, ואני אומר את זה על סמך מחקרים, לא מובילה לעלייה ברמת הפשע כשלעצמם. הלוואות בריבית, כלומר שהם יוצרים באמת את כל מנגנוני הפשע האלה, לא נוצרים כשמגיעים תיירים כדי לנפוש במקום, נוצרים כשמצב שמגיע בן אדם ואין לו יותר כסף על השולחן, והוא צריך ללוות מהר כסף, נמצאים שם בסביבה הזאת, אותם מלווים בריבית, בריבית מאוד נגבוה. אז זה משהו שוקף. בתי קזינו ברחבי העולם לגליים כמובן, לא בתי קזינו שלצערי הגברת כאן רוצה לדחוף את המאמרים, בתי קזינו לא חוקיים, בתי קזינו חוקיים הם המקומות הבטוחים ביותר ניתן לבקר ביעדי תיירות. הם מפוקחים, שמורים, לא ניתן לעשות שם מנקי ביזנס, לא ניתן שם בתוך הקזינו עצמו. אני בטוח, אנחנו ישראלים, יש לנו ניסיון בקזינו, מדובר במקומות הנקיים, הבטוחים והשמורים ביותר. מדברים על העיר אילת, לא על אולי הקזינו עצמו. אני מדבר על סביבת הקזינו. אחת הטענות שאומרים זה שיהיה יותר תעסוקה גם כן בתוך הקזינו ומסביב לקזינו. אז אני הסתובבתי בארצות הברית בקזינו כשהלכתי ללמוד את הנושא, ולמשל... אמרת גם? לא, הסתכלתי על מאמרים והסתכלתי על ההתנהגות שלהם, זה מאוד מעניין ומרתק. ולמשל, השמורות של האינדיאנים אמרו, בוא נשים פה קזינו. מה קרה לכל אותם אינדיאנים שבהתחלה היו עם חליפות עובדים במקום, הפכו למאמרים כפייתיים בעצמם ונרסו חייהם. הדילרים הופכים למאמרים, כל נהגי מוניות שמביאים מיתוסים. את המאמרים אל הקזינו, גם נכנסים. תאפשר לה, זה דברים שהיא ראתה, היא מדברת מעדות ראייה, ומתוך הניסיון המקצועי שלה, צריך לכבד לפחות את המקום הזה. זה לא ניסיון מקצועי, זה אנקדוטות. למה אנקדוטות? אבל היא עובדת במקום. היא ראתה? אוקיי. היא חבדה. אנחנו רוצים ככה לנהל את הדיון בצורה מכבדת, אז אני חושבת שצריך לכבד את המקום. ויש דבר נוסף שמאוד חשוב לי לציין בדיון הזה, זה ההשחתה המוסרית והערכית של האדם. מאמר הוא אדם שקרן, הוא אדם שעושה מניפולציות, קומבינות, לוקח הלוואות בשוק אפור, מוכן לעשות הכל, לחצות את כל הקווים האדומים, כולל גנבות,
וגנבות ממקומות עבודה וכולי. בסך הכל זה משחית את האדם, את המשפחה ואת הסביבה שזה יהיה בה. תם ולא נשלם. טלי אלדר כהן, תודה לך, תודה דוקטור אמיר שני, אני חוזים, תודה לך. מנחם.